חיים אבנטל, שלום. שלום וברכה. תודה שאתה מארח אותנו כאן בבית של עמותת זיכרון מנחם בירושלים. עמותה שהקמתם לפני 30 שנה עם אשתך מירי. אנחנו נדבר על המקום הזה ומה שאתם מציעים להורים ולילדים ולחולים. אבל לפני זה אני רוצה קצת לחזור אחורה בזמן איתך. באותו יום שהתבשרתם שהבן שלכם מנחם חלה בסרטן. מה אתה זוכר באותו יום? אני זוכר שלקחנו אותו הביתה וירדתי עם מצלמה למטה וצילמתי אותו בשביל שישאר לי מזכרת. זה היה הבום הראשוני, כי אתה הבנת שאם לילד שלך יש סרטן אתה מאבד אותו. בן לי, כמה הוא היה? הוא היה בן שנה. והייתם זוג צעיר? היינו זוג צעיר, הוא היה בן הבכור. ובאותו יום הכל השתנה בעצם. הכל משתנה בשנייה, לא באותו יום. ברגע שאומרים לך, הילד שלך חולה בסרטן, יש את החיים עד ויש את החיים מי. ומתחילים לחיות את החיים החדשים. אז מה בעצם קרה אחר כך? זאת אומרת, התחיל חיים חדשים עם טיפולים, רופאים, בתי חולים. זאת אומרת, זה שגרה לגמרי אחרת מהורים רגילים שאנחנו מכירים. נכון. זוג צעיר מתחיל להתמודד, להילחם על החיים של הילד שלו, להילחם על החיים שלנו. הזוגיות, הפרנסה, הכל מתהפך. אשתי, והכל זה חדש בשבילכם. בטח. הכל חדש, כמו בשביל כל אחד אחר. אשתי הייתה בהיריון עם הילד השני. ומתחילים לנוע קדימה בלי הרבה ידע. לצערנו גם לא היה מי שמכוון אותנו. נכון. ומי שיגיד לנו ככה או ככה, ואתה הולך במדבר, ארץ לזרועה. ובאותה תקופה מנחם בעצם נלחם כל הזמן. הוא נלחם כדי לשחוד וכדי לחיות. מנחם היה, אצלנו אומרים, פנתר. היה, הוא בכל הכוחות שלו, מאז שהוא היה ילד קטן ועד שהוא היה בוגר, הוא כל הזמן נלחם, לא ויתר, ובמשך השנים היו עליות ומורדות כל הזמן. וגם לפעמים כשהיינו בקרקעית למטה למטה, וכל הרופאים התייאשו מהחיים שלו, מנחם נלחם ותמיד הצליח להתגבר. ביום שהוא הרים ידיים, כן, הוא אמר לרופא שלו, אני מבקש שתפסיק לטפל בי, תאפשר לי למות בכבוד. הוא היה בן 15. הוא היה בן 15 וחצי, והוא, הרופא חשב שהוא יכול לחיות שנה בלי טיפולים. פה ושם לקבל איזה מנה דם או משהו, אבל לא כימותרפיה ולא כלום. למעשה מנחם חי עוד 6 ימים. כן, מהרגע ש... מהרגע שהוא אמר, לא שהפסיקו לטפל, אלא מהרגע שהוא אמר לרופא, תפסיק לטפל בי. אבל איך בן 15 וחצי, מחליט את ההחלטה הזאת? זאת אומרת, מה הייתה התגובה שלכם באותו רגע? אני הייתי איתו בבית חולים, וזה היה רגע שהלכתי לסדר משהו משרדי, הוא תפס את הרופא, והרופא ניגש אליי ואמר לי שהוא חושב שצריך לכבד אותו אחרי כל כך הרבה שנים מה שהוא עבר. וזה היה שבוע לפני פסח, אנחנו התייעצנו עם גדולי ישראל, ואמרנו שבפסח נלך איתו להתייעץ, אבל כבר לא הגענו לפסח. מתי נולד את הרעיון להקים את העמותה זיכרון מנחם? למעשה זה היה סדר גודל של 3 חודשים. אני חזרתי לעבודה, לנו היה חנות תכשיטים פה בירושלים. אשתי כבר הייתה כמעט 15 שנה בלי עבודה. גידלה את הילדים, טיפלה במנחם. אני התחלתי לחזור לעבודה, אבל היא פתאום הגיעה למצב של ריקנות.
הבית שלנו היה תמיד מלא עם כל מיני חברים שלו ומתנדבים והכל. תחנת רכבת. פתאום התחנה התרוקנה. יש משבר אחרי המוות של בן מסרטן וממחלה? לאבד ילד זה מה שנקרא הורים שכולים. אם הורים נפטרים, זה יתמות. נהייתי יתום מהורה, כי זה דרך העולם. לאבד ילד זה לא דרך העולם. ולכן זה נקרא אב שכול, אם שכולה. ולאבד ילד שאתה כל כך הרבה שנים איתו, כל היום, כל הלילה, 24 שעות ביממה, שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה, זה לא כמו עם ילד רגיל. אם אנחנו נחשוב כמה זמן אנחנו נמצאים עם ילד רגיל, אז אנחנו רואים שאם אנחנו נמצאים שעה ביום עם הילד שלנו, אנחנו הורים חבל על הזמן. ולהיות 24 שעות צמוד לילד, אין סוף של ימים ושבועות וחודשים ושנים, הקשר הוא שונה לחלוטין. ולאבד דבר כזה, זה דבר מאוד קשה. אז בזמן הזה נולד את הרעיון של, של להקים את העמותה זיכרון מנחם, כי אתם עשירים בניסיון עם מנחם של טיפולים, של רופאים, אבל גם של בירוקרטיה, כי יש גם, אני מניח, הרבה דברים בזה, ואתם רוצים לעזור להורים אחרים ולחולים אחרים. אנחנו קודם כל ידענו מה חסר, ועם מה אפשר לעזור. ואחד הדברים החזקים זה שאנחנו ראינו, הדברים שעזרו לנו, עם זה רצנו קדימה. והיכולת שלנו להבין הורים אחרים שמתמודדים עם אותו דבר, זה למעשה הכוח העיקרי. להבין. להבין מה הצורך, להבין איך להגיש את זה. לפעמים אתה רוצה להגיש למישהו אוכל, אבל לא הגשת את זה בצורה נכונה, הוא לא יאכל את זה. אם אתה מגיש את זה על צלחת יפה, שם את זה יפה, אז הבן אדם זה עושה לו את החשק לטעום את הדבר. ואנחנו כהורים שעברנו כל דבר שמשפחה יכולה לעבור, אנחנו מדברים עם האנשים בגובה העיניים. ומה שאנחנו מבינים, לא הרופאים ולא האחיות, ולא הפסיכולוגים, ולא העובדים הסוציאליים, אף אחד לא יכול להבין באמת הורה שמתמודד, או ילד שמתמודד, כי הם לא עוברים את זה. איך חזל אמרו? אין חכם כבעל הניסיון. כן. אז עם הניסיון הזה אתם מקימים את זיכרון מנחם, על שם הבן שלכם, ולפני כמה שנים נמתם את הבית היפה הזה פה בירושלים? הבית הזה נמצא כבר לא יאומן 15 שנה. וואו. אנחנו מתחזקים אותו כמו שהוא היה שנתיים שלוש. היה לנו מרכז פעילות בקריית משה, משהו קטן, ולמדנו, טוב, אנחנו אוהבים לצעוד בצעדים בטוחים, צעד אחרי צעד, לא ממהרים לשום מקום. ולמדנו איך צריך לעשות, והיום אנחנו פה נותנים שירות לאין סוף משפחות. אז מה אתם מציעים? קודם כל אנחנו מציעים לכמה אוכלוסיות. זה אוכלוסייה של ילדים חולים, אחים של ילדים חולים, הורים, ילדים שההורים שלהם חולים. ואנחנו באים פה ונותנים את התמיכה מקיר לקיר. אנחנו מבינים שילד חולה הוא לא צומח על עץ. הוא נמצא בתוך משפחה. כל המשפחה עוברת משהו קשה. האחים ננטשים, פתאום עוזבים אותם. הם לא מבינים למה. הוא לא זוכר שהוא עשה משהו רע. להורים, משבר בעבודה, משבר בזוגיות. לפעמים ההורים נפגשים בכניסה לבית חולים, מחליפים את המפתח של האוטו. וככה חיים חודשים. אנחנו עכשיו, לפני שבועיים, היינו עם 40 הורים בלונדון, 8 ימים, מסע לחשיבה חיובית. עם ההורים?
עם ההורים. בלי הילדים. בלי הילדים. ילדים נשארו בבית חולים, נשארו בבית. זה הורים מקבוצות תמיכה, פה בירושלים ובמרכז הארץ, שאנחנו מזמינים אותם לשמונה ימים להפוך את המחשבה. ומה שקורה, פתאום כל אחד מבין את השני. ונופלים מחיצות. מחיצות של דת ושל דעות ושל מגזרים. הכל, הכל נופל. ואנחנו מתחילים להבין אחד את השני. ואנחנו רואים שאנחנו הרבה יותר קרובים אחד לשני ממה שרחוקים. זה מה שגם מפתיע כשאנחנו נכנסים לפה. יש שני דברים שמפתיעים. דבר ראשון זה מה שאדמחת, שבעצם אנחנו רואים פה כל מיני הדברים, אנשים מהקשת, זאת אומרת, יש פה יהודים, ערבים, חילונים, דתיים, חרדים. זה אומר שרק בכאב ובמחלה אפשר להיות מאוחדים? אני חושב שאנשים צריכים להרשות לעצמם להיחשף לאוכלוסייה אחרת. לצערנו הרב, המחלה של הילדים פתאום חושפת אותם אחד לשני. ואז פתאום אתה רואה שחסיד סאטמר מדבר עם אישה שהיא הייתה 25 שנה בקבע בחיל הים, והם יכולים לנהל שיחות ארוכות ולהבין אחד את השני, ופתאום רואים שהפערים הם בכלל לא כאלה, אלא הם כאלה, שאין שום בעיה לגשר עליהם. כי אנחנו, כן, המשותף שלנו הרבה יותר, רק הרושם החיצוני הוא כאילו רחוק אחד מהשני, כי אנחנו לא נחשפים אחד לשני. והדבר השני גם שמפתיע, זה מה שאשתך אמרה בנאום השנה, כשקיבלתם את פרס ישראל לפעילויות שלכם, זה הפרופורציות. זאת אומרת, שאנחנו נכנסים, אנחנו לומדים אותנו מה זה לקחת הכל בפרופורציות. זה בסיס מאוד מאוד רציני, כי בנוי על זה כל כך הרבה שלבים, בונים. כי משפחה שפתאום יש לה ילד חולה, מקבלת פרופורציות. מה חשוב, מה עיקר ומה תפל. מה לא חשוב, על מה להסתכל, על מה להשקיע, איך לראות את האחר. ואשתי, כשאמרה פרופורציות, היא ידעה מה היא אומרת. היא חיה בתוך העולם הזה. יש לכם הרבה פרויקטים. אחד הפרויקט, יש לכם מחנות קיץ שאתם עושים בחול, בצרפת, בסטרסבורג, אתם עושים. ואחד הפרויקטים גם החשוב שאתם עושים זה תחומת השערות של ילדים וילדות, נערות, שתורמות את השיער שלהן כדי לעשות פאות לילדות ולילדים חולים. איך נולד הרעיון הזה? קודם כל, אני רק אתקן, זה לא רק לילדות, גם לנשים. גם לנשים. כל אישה בכל גיל מקבלת פאה טבעית חדשה, מותאמת לה ללא שום תשלום. הרעיון נולד אצל מנחם, כשהמחלה חזרה לו פעם חמישית. הוא החליט שהוא לא מוכן לקבל טיפול, הוא לא מוכן ללכת יותר עם קרחת. כמעט כל החיים שלו הוא היה. יום אחד הוא החליט, זהו, אני לא. ואז חיפשנו מישהו שיעשה פאה. לא, אנחנו מדברים על 35 שנה אחורה בערך, ולא היה כמעט פעניות, הכל היה סינתטי, ומצאנו איזו אישה שהיא עושה פאות, עבודת יד. היא עשתה למנחם פאה. הפאה הזאת עלתה כמה אלפי דולר אז. זה היה כמה מזכורות שלי. כן? ועשינו לו את הפאה, והוא רצה, לפני שהשיער שלו נשר, הוא רצה לראות אם רואים או לא. אז הוא הלך עם זה לבית חולים, ואף אחד לא ראה שזה פאה. וביום שנשר לו השיער, הוא התחיל ללבוש את הפאה. ובערב הוא בא הביתה, הוא זרק את הפאה, והוא אומר שיגרד לי בשביל שבעיניים של השני זה יהיה יותר טוב, והוא לא לבש את זה יותר לעולם. אבל אנחנו הבנו כשהוא לא הסכים לקבל את הטיפול, וזה בן, לא בת, הבנו כמה משמעותי. בתוך כדי השנים אנחנו גם למדנו
הקושי של בת, כשאומרים לה שאת חולה, הקושי הראשון והמחשבה הראשונה זה, מתי אני אאבד את השיער שלי. ואנחנו חשבנו שפאה זה דבר כל כך יקר, כשהמרכיב העיקרי זה השיער. בואו נרתום, יש לנו עם של נתינה, עם שמוכן לתת לשני הכל. ולבוא ולתת את השיער שבת גידלה עד פה, והיא עבדה על זה שנים וטיפחה את זה, וזה מה שמאפיין אותה. היא נכנסת לכיתה והיא עושה סיבוב עם השיער, וכולם יודעים, זו רונית. ופתאום למוחרת היום היא מגיעה, והשיער שלה קצוץ. קורא לה, מה קרה? מה קרה? תרמתי את השיער שלי למישהי אחרת. אני יכול להראות לכם עוד מהתמונות, איך בנות שהן חושבות שזהו, סוף העולם, כן. כבויות, מקבלות את הפאה, ומתחילות לחייך. ואיזה ביטחון זה נותן להם, כשיש להם ממה לחסות את הראש, הן לא מסומנות. כי בחורה או ילדה או אישה שהולכת עם קרחת, כל אחד כבר מיד יודע שהיא חולה בסרטן. לא כל אחד רוצה שידעו בדיוק מה יש איתו. והיופי של הדבר הזה, שכשאתה עושה פאה משיער טבעי, ואתה מתאים את האובי של השיער לאובי של הגיל, ואת הצבע, ואת הצורה, ואת הכל, ואתה מחזיר להם את חזרה, את מה שהם איבדו, אני חושב שזה אחד מהפרויקטים הכי מרגשים שאני נתקל בהם. אפשר לקחו גם לאנשים, לילדות ששומעות אותנו, גם לתחום את השיערות שלהם. ברור. קודם כל, היום יש קרוב ל-500 מספרות ברחבי ישראל, שנותנות תספורת חינם. יש לנו אתר אינטרנט, ושם יש את כל השמות לפי ערים, ובנות כל הזמן תורמות. היה משהו קוריוז, שבאיזה אולפנה בדרום עשו התרמה. אנחנו שולחים אנשים עם ספרים, באים, והגיע באותו יום שם מפקח של משרד החינוך. הוא ראה שיש מה המאומה, סיפרו לו שפה תורמים שיער. גמרו את ההתרמה, ואז הוא אומר, אני רוצה לדבר. הוא אומר, לפני שבועיים, הנכדה שלי, היה לה בת מצווה. בערב היה אולם והכל, בצהריים פתאום היא נעלמה. לא מוצאים אותה, היא לא עונה לטלפון, איננה. פתאום היא מגיעה הביתה, הופ, בלי שיער. מה קרה? היא אומרת, רציתי לתרום את השיער שלי. אבל למה לא מחר, אחרי המסיבה, שתהיי יפה? היא אומרת, היום הבת מצווה שלי, היום אני רציתי לעשות מעשה טוב. אומר להם, תשמעו בנות, עוד מעט מי שתלך עם שיער ארוך, היא כבר תתבייש, כי היא לא תרמה את השיער שלה. השאלה האחרונה זה פה בית של זיכרון מנחם, על שם הבן שלכם, מנחם. האם אפשר למצוא נחמה אחרי אובדן של בן? אפשר למצוא נחמה. העשייה נותנת נחמה. היא נותנת כוח, היא נותנת מטרה. וכשאתה לא עסוק, אז אתה כל הזמן חושב על דברים, וממילא הדברים הרעים עולים. כשאתה עסוק, אין לך זמן. אנחנו מאמינים שהדבר הכי חשוב, כשאתה מבקר את החולה, זה הסחת הדעת. לא לדבר איתו על המחלה, לא לשאול אותו איך היה הסיטי שלך אתמול, שום דבר, לדבר איתו על כל דבר של הסחת הדעת. כל המחנות שאנחנו עושים, כל האירועים, כל הדברים, זה הכל הסחת הדעת. אל תחשוב על הקושי שלך. אותו דבר זה אצלנו, אנחנו, אין לנו את הזמן לחשוב על הקושי. אבל אנחנו גם יודעים שמתוך הקושי ומתוך הכאב ומתוך האובדן, הקמנו משהו, ואנחנו רואים את הילדים מחייכים, את ההורים עם תקווה, מקבלים כוח להילחם. זה היה הדבר הכי חזק שאפשר.